צריך לדעת שאת הקורונה אפשר לנצח בכל מקום, ואנחנו ננצח אותו כאן בירקה, בטוח. אני רואה את ההתגייסות של כולנו. לאור ההצהרה שלכם לא לבוא לירקה, זה פגע קשות בעסקים, יש הבדל. פגע קשות, יש פער 8 קילומטר פגע קשות, אני הולך לראות את זה שם, ויכול להיות שגם נגיד שלאור ההתנהלות כאן, זה הרבה יותר בטוח ממה שחשבתי. בכלל בסקטור הערבי, בחברה הערבית, התחלואה הולכת, איך אתם מתמודדים עם הדבר הזה? ניהול, כמו שעושים בירקה. כל מנהל רשות מקומית ערבית, צריך לקחת אליו את פיקוד העורף, את המשטרה, את קופות החולים, את משרד הבריאות, את כולם, ולנהל את זה כמו שמנהלים פה. יחד עם המנהיגות המקומית, המנהיגים הדתיים, הרוחניים, השייחים, הקאדים, כולם. את אותו דבר, הדיבור צריך להיות גם לצאת מתוך המסגדים, המואזין, כולם צריכים לדבר על זה. אסור שמישהו יחשוב, הוא חסין מקורונה. קורונה מתעתעת בנו, אתה נראה בריא, הוא נראה בריא, אחד מדבר השני.